לביבות. איך יהיו לביבות אם אני אלך? טוב לך. איך יהיו לביבות אם אני אלך? ובסקאות, את רוצה לבוא איתי? את רוצה לבוא איתי? זאת שיר נפלא וארצי נהדרת, כל כך נפלא, רק לי לטבול בכנרת. אין לי זמן, אין לי זמן, אין לי זמן, לא כמה, לא יודעת, לא בנים, מבא מטבח, מדגנים לליבות. אז דווקא מהרחוק ורעד יוסף מהרחוק ועושה לאן אתה ממהר? אתה רוצה לבוא איתי? הבוקר נפלא וארצית נהדרת, כל כך נפלא. אתה רוצה לבוא איתי? לא? אתה רוצה לבוא איתי? הבוקר נפלא וארצית נהדרת, כל כך מתחשק לי בכנרת. אין לי זמן, אין לי זמן, אין לי זמן, לא קמת, לא יודעת, לא במיטה, מדגנים לביבות. איך יהיו לביבות? אבא! מה חמוד? שכחתי לצייר. מה זה, מר ארוך? אבא, תסתכל. אני מסתכל, מה זה? חסר כאן. לא צבעת לו את הרגל למר ארוך? לא נורא. אבל בסוף רגע, מי הלכה לטבול ברגליים בכנרת? אף אחד לא הלך איתה? זה רק מר ארוך הלך איתה? כן. אז בוא תראה שהם הולכים ביחד. אבל קודם הראיתי לך. וואו. מר ארוך וגברת קרש? כל הכבוד, דובי, הצגה יפה. כל הכבוד, כפיים. אבא. מה דו? אני כבר רק כאן וזהו. בסדר, תגיד תודה רבה לכל הצופים. תודה.